בואו נתחיל, אני רוצה להזמין את חבר הכנסת דודי אמסלם. דודי, מה העניינים? טוב שבאת. תודה רבה, שף. שי. מוצאי חג שמח, לא? עוד לא מוצאי החג. עוד לא מוצאי החג? יש לנו עוד כמה שעות, חבר'ה. לא, אנחנו כבר 10:30 בלילה. גם, עד 12, חבר'ה. עד 12. נו, מה, היית במימונה, חגגת? אנחנו כל שנה הולכים, יש לנו, אתה יודע, החבר'ה של בית הכנסת, יש לנו גבאי נהדר. כן? עושה לנו מימונה, חבל על הזמן. מה בית כנסת? הוא רוצה בבית. עצמא בבית. אבל יש ביקורת, אומרים, מה, איך אתם מסוגלים לחגוג בשנה כזאת, ויש לחימה, ויש חטוף. לא קשור, המימונה זה מסורת מרוקאית. איפה? מימים ימימה, זה חג שהוא בעצם מסורת, שבא מה לך ולמרוקאי? אתה הרי נורווגי, לא? אתה השר הנורווגי. כן, השר הנורווגי. לא אחי, כשחושבים על נורווגי... אוקיי, מימונה סבבה, אבל לשבת בטברנה כמו שישבת ביוון בטברנה, ויצאו הרבה כותרות, איך דודי אמסלם חוגג בזמן שיש לוחמים ופצועים. תתחי, כל הקאט הזאת של השמאלנים גם משקרים, ואני רק מתרגז מדבר אחר. תגידו את האמת, נסעתי לנסיעה פרטית שלי על חשבוני, דרך אגב, לאתונה הייתי צריך לסדר שם משהו. הלכתי עם חבר שלי לאכול במסעדה פשוטה, במדרכות. וואלה, לא טברנה בכלל חודש ברור. באחד בצהריים. אחד בצהריים, כן. אז עשו מזה חגיגת יוונית. אין קשר. תראה מה זה. שאתה שומע את ערוצה, את ערוץ 12, 13, הכל שקרים, מאלף עטף. אני מרגיש שהם עושים ממש תעמולה. חלקה זה אנטי-יהודית ואנטי-ישראלית, ובוודאי באופן יזום, כל המשימה והמטרה שלהם, וגם אלה הבעלים שלהם, זה להפיל את הימין. עכשיו, אם יש ביקורת עניינית עובדות, תבוא תשים אותם, אין בעיה, תפקיד שלך כעיתונאי, אם עשיתי משהו לא בסדר, שים את העובדה, אל תשקר. אל תגיד שחגגתי בטברנה. אל תשקר, ודרך אגב, וכל מה שהם אומרים שם מהשירות הצבאי שלי שהדיחו אותי, והכל, זה הכל שקרים. אבל אתה לא מגיב לשקרים האלה. אני למדתי כלל, אתה יודע... זה כמו גלים בים, חבל לך להתעסק איתם. אנשים שאני מגיב להם זה אנשים שמעריך אותם, אנשים שאני לא מעריך, אני בז להם, אני לא מתייחס למה שהם אומרים. טוב, מה זה יעזור? השאלה החשובה של היום. אתה עכשיו תענה כל יום לעשרה שקרים. צודק. בוא נדבר. השאלה החשובה של היום. כן. עסקה או רפיח? תראה, זה לא סותר, ואני רוצה לומר גם משהו. איך זה לא סותר? אני רוצה להסביר לך. לדברי החמאס, לפחות זה סותר. שי, אני רוצה להגיד כזה דבר. הקבינט מהיום הראשון קיבל בעצם החלטות ויש את היעדים של המלחמה. זה מיטוט החמאס והשבת החטופים הביתה. וזה בעצם היעדים שאנחנו נמצאים שם. צה"ל לטעמי ולהבנתי לא יצא מעזה עוד 20 שנה אם לא יחזור אחרון החטופים. זאת היא העמדה שלי. גם אם נצטרך לחפור את כל עזה. גם אם ייקח לנו 20 שנה. ואנחנו נמוטט את החמאס בכל מקרה לא קשור לשום דבר. אבל אם אנחנו נלך לעסקה, שחלק ממנה יהיה זה שאנחנו לא נכנסים ויהיה ערבויות בינלאומיות לזה, מה? לא, מה, תראה, קח את כל הערבויות הבינלאומיות, כולל של האמריקאים, תחתוך אותם, תעשה מהם תיירה. ראית מה קרה בלבנון? איזה ערבות, על מה אתה מדבר? עכשיו, לכן אני אומר, אני טוען, הסיכוי שהחטופים יבואו לכאן זה רק באמצעות חיילי צה"ל. והמשך הלחץ. דרך אגב, אני גם בעמדה, ואני אומר את זה גם עכשיו, אמרתי את זה גם בקבינט, לאורך כל הדרך. אני מתנגד באופן חד משמעי לעסקה בחלקים. או כולם או אף אחד, בגלל שאני מאמין שבסוף אנחנו נשאיר, אם זה יהיה בחלקים, חלק שם, בעיקר החבר'ה, החיילים, הצעירים, יישארו שם להרבה מאוד שנים. השר אמסלם, אז צופים בנו... השר הנורווגי. הנורווגי, מנורווגיה. כן, כבוד, חבוב. צופים בנו צופי ערוץ 14, מסתכלים על דודי אמסלם, אומרים, מה אתה מדבר? שלושה חודשים, לא עכשיו שנים ולא להיכנס, שלושה חודשים חיכיתם, לא נכנסתם לרפיח. רק סיוע הומניטרי הכנסתם כמו משוגעים לעזה. אתם מחזיקים את ה... כולם מקפלים אתכם. על מה אתה מדבר? אבל אני רוצה להגיד לעם ישראל את האמת, שיבינו את האמת לאמיתה. מה קורה? צריך להבין. אנחנו לא באנו להרעיב את כל עזה. דרך אגב, לכן אני לא רואה בזה אינטרס ישראלי. מהיום הראשון אני אומר את זה. דבר שני, המלחמה היום בעזה זה לא מלחמת ששת הימים. זה מלחמה מסובכת, אחרת. היום המלחמות בעולם זה לא סבנג וגמרנו. אני שומע את כל הלשעבר אם אני מת מצחוק. אני בכלל לא מבין איך הם הולכים לאולפנים לשדר. הם עצמם היו שם, קיבלו משכורות עתה, קיבלו תפקידים מפה עד בבל חלים. אבל באיזה מלחמה מדינה שנייה. מאכילה את האויב? אז אני אסביר לך. כדי ביום, הרי ברוך לחלוטין,
שאתה לא הולך להרעיב עכשיו 2 מיליון עזתים. לא, אבל רק שנייה. בסוף הכל הולך לחמאס. שי, סתכל מה קורה סביבנו בעולם. יש לנו צרות מפה, תראה את האנטישמיות. בוודאי ובוודאי אני חושב שהקליפות לא חשובים. אתה צריך להתמקד בעיקר ולא בתפל. אז אתה יושב עם ראש הממשלה נתניהו, ישבת איתו לאחרונה? בוודאי, היום. היום ישבת איתו? כן. מה אמרת לו? כל הכבוד, אתה מנהל את זה מצוין, אין לך אף ביקורת. אני, לא, אנשים רוצים לדעת. אני רוצה לו ממש שביני לבין ראש הממשלה, כמו שאני אומר בקבינט, זה משהו אחד. אני יכול להגיד כאן את עמדתי. לא, אבל אני אומר, אני אומר אם, לך. אם דודי אמסלם מקבל את המפתחות, אז אני רוצה לומר. אם דודי אמסלם מקבל את המפתחות, כן. ומנהל את המלחמה הזאת, אנחנו נמצאים במקום אחר. אני רוצה לומר גם פה את העניין. צריך להבין. מדינת, אף צבא בעולם לא נלחם כפי שצהל נלחם. תבינו, היום הסיפור שם, יש לך שם 500-700 קילומטר מנהרות, יש עיר מתחת הקרקע, זה לא פשוט. אנחנו כבר כמה חודשים. יפה, אז דרך אגב, לא עומדים עם סטופרים. זה ייקח עוד כמה חודשים. ולכן נמאס לי לשמוע בכל האולפנים, כל איזה זב חותם שהיה בגלי צהל, מתחיל לספר לנו מה היה, מה לא היה. לא בכל האולפנים. באולפן פה לידינו, באולפן פה לידינו, אומרים, למה לא רפיח אתמול? בגלל פתחי, אני אגיד לך למה. למה? בגלל שהרי תבין, תפעילו את ההיגיון. כשאנחנו נכנסנו מהצפון לדרום, דחקנו את כל העזתים עכשיו בעיר של 350,000 איש, יש 1.5 מיליון. אז למה ניתן? רק שנייה. אז אתה רוצה להרוג 1.5 מיליון איש? אבל אתם לא עושים כלום, אתם לא מפנים אותם כמה חודשים. אתה טועה. אז אתה כדי לפנות אותם, אתה צריך מערך לוגיסטי. אז עכשיו הצבא כבר נערך למערך הלוגיסטי הרבה זמן, ואתה תראה. אתה יודע מה דודי אמסלם היה עושה? רגע, אם היה יושב פה יאיר לפיד, ודודי אמסלם היה המנחה של התוכנית הזאת, יום אחד אולי תהיה, היה עושה לו ככה עם העין. אז אני אגיד לך, אתה יודע מה, פתחי, פתחי, בוא תגיד לי משהו אחר, תגיד לי אנחנו... תבחן את מה שאני אומר על בסיס מה יהיה. בגלל שאני אומר לך, צהל ייכנס לרפיח, אתה שומע את ראש הממשלה אומר את זה. דרך אגב, זה הדבר היחיד שכל הקבינט מסכים עליו, כולל גנץ. ולא משנה אם תהיה עסקה. רק שנייה, לא קשור לעסקה. גם אם זה, אם תהיה עסקה בשביל שבועיים כזאת או אחרת, או 3 שבועות, זה לא משנה. אנחנו נכנסים לרפיח? כן. מתי? אני אומר לך, עכשיו הצבא כבר הכין את עצמו באופן מבצעי להיכנס לרפיח. עכשיו, אני לא מבין למה יש עכשיו מתח בכל עם ישראל, כאילו אנחנו משחקים איזה משחק. יקרה. כי אנחנו מרגישים פריירים. לא. אנחנו מרגישים אבל פריירים. אבל אתה תחכה. ישראלי לא אוהב להרגיש פריירים. אני בא בתחום הפרסום. אבל פתחי. הדבר שהישראלי הכי לא רוצה להרגיש זה פריירים. אבל פתחי, אבל אני רוצה לומר לך. אתה תבדוק את העסק בסוף, תבחן את הממשלה, אני מבקש מהציבור, לבחון את הממשלה בסוף הדרך. זה אירוע לא פשוט. לא, באמת, אני עכשיו נכנע, אני יוצא מישיבת ממשלה, יש לנו היום, דרך אגב, היה דיון על ה-ICC, רוצים להעמיד את... מעצרים. משהו מטורף, משהו מטורף. כבר, אתה, מה שקורה בית לנו... בית הדין בארץ. דרך אגב, מה שקורה לנו בתוך המדינה, אתה כבר לא יודע להבחין, השקר הפך להיות האמת, האמת השקר, גם העולם. המדינה היחידה במזרח התיכון, דמוקרטיה שומרת על זכויות אדם. דרך אגב, שהאמריקאים נכנסו גם לעיראק וגם לאפגניסטן, שם הם הרגו 400,000 איש. אתה חושב שאנחנו נותנים יותר מדי מקום לעולם? זה למה שהוא חושב? תראה, אני חושב ש... תראה, בסופו של דבר אנחנו אי קטן בכל העולם הזה, אבל בסוף, כשאנחנו מתחיל את ההיסטוריה של עם ישראל, בסוף, עם לבדד ישכון זה, אנחנו חייבים לקחת רק אנחנו. אבל אולי אנחנו צריכים להיות... לסמוך רק על עצמנו. אולי זה מסכים איתך, אבל אולי אנחנו צריכים להיות יותר מפחידים. ולכן אני אומר... אולי אנחנו לא מספיק מפחידים. לכן אני אומר, מה שקרה בעזה, ואני אומר לכם, לאחר שכל התמרון יסתיים בעזה, ולאחר... אתה תראה אז מה יקרה בעולם מול ישראל. מה? תחכה, תמתין ותראה. תן לי, תן לי שורה תחתונה. הרי היום רמת האנטישמיות בעולם היא בלתי נתפסת. אוקיי, אז לאן אנחנו הולכים לאנטישמיות בעולם? אני מעריך, אני מעריך שזה מה שיקרה בסוף הדרך, ולכן אני הייתי מצפה שהיהודים בעולם יבינו שזה המקום שלהם. דרך אגב, אני גם אמרתי היום, אתמול ראיתי שעצרו, ראיתי חדשות, ראיתי שהאמריקאים עצרו 200 סטודנטים שהתפרעו בקמפוס. אמרתי ליועץ המשפטית היום, פה את לא עוצרת אף אחד, אז לא הבנתי, מה את מצפה? הרי הם מסתכלים מה קורה פה. אם פה יש כאוס, אז למה ששמה לא יהיה כאוס? אחרי השבעה באוקטובר, יש לך איזו אמירה אחת שאמרת, שאתה קצת מצטער עליה? היה את הרולקסים בקפלן, היה את גלי בערב מיארה, את אויבת העם, אמרת. יש איזה משהו במסגרת האחדות שפה אתה עושה מין חשבון נפש ו... פה אנחנו רוצים כותרת, דודי אמסלם... פתחי, אני דרך אגב אומר את מה שאני חושב. אוקיי. ואני רק אומר, דרך אגב, אני מתייחס לעובדות. מעולם אני לא מתייחס לפרשנויות.
עובדות. לא, אבל אתה קורא לאנשים אויבי... אני חושב שבן אדם, אני חושב שהיועצת המשפטית לממשלה, יש אנרכיה שנה וחצי במדינת ישראל, אנרכיה. משהו מטורף, אין מדינה כזאת בעולם. אני אומר לך, לפני שבוע וחצי, ביום בכניסת החג, שני יהודים מתו בכניסה לעיר, בגלל שהם חסמו את הכניסה לעיר בירושלים. מה, יש לך חברת כנסת לדימי? עכשיו אני אומר, אם זה לא יועצת המשפטית, אז מי זה? אני, אצלי לא היה דבר כזה קורה. טוב. בוא נקדים. בוא ניגש... אתה כולך נורמגי היום. לא, בסדר. מה זה נורמגי? נורמגים העצבניים. הייתי מביא לכם סנמו. תגיד, אתה, אוקיי, אתה ידוע באמירות שלך, ואנחנו רוצים לדעת אם אתה זוכר את האמירות שלך, ויש לנו את השעשון הנחמד שלנו שנקרא... מה ששלך שלך? עם סימן שאלה. בדיוק. אוקיי? בוא תמסור. אנחנו נציג לך. אנחנו נציג לך קצת אמירות של דודי אמסלם, חלק הם באמת שלך, חלק אנחנו המצאנו. עזרנו לתוכנית של הרדיו. בדיוק, צריך להשתעשע קצת גם. בוא נראה אם אתה מזהה מה שלך ומה לא שלך, למשל האמירה הזאת, שלך או לא שלך. כנופיה מטורפת, בולשביקית, אנטי-ציונית, השתלטה על המדינה, ממשלת פלסטין, סמרטוטי רצפה, אמירה שלך? לא. כן שלך. כן שלך. כן שלך. פלסטיני? כן. ממשלת פלסטין, בולשביקים אמרת. אמרת את כל זה, אמרת. יאללה, נקסט. אמרת, נקסט. אשכנזים שונאים אותנו, אם היו יכולים, היו מפזרים אותנו חזרה בארצות המוצא שלנו. לא שלך. לא אמרת? אבל אתה מאמין בזה. הוא לא אמר את זה. הוא לא אמר. אוקיי, טוב. מאמין או לא, הוא לא אמר. הבא בתור. לא, לא אמרת. אני גם לא מאמין. דרך אגב, אני בכל מה שאני אומר, אני גם מאמין. בזה, אני גם לא מאמין. לא אמרת ואתה לא מאמין. משפט הבא, בכל מסעדה יש מלצרים שמרוויחים יותר מראש הממשלה. יש, אמרתי את זה. אמרת? נכון, נכון. יפה. הבא בתור. מי זאת היועצת המשפטית שתלך... לא, זה צריך להיות בקול גבוה. מי זאת היועצת המשפטית שתלך לייעץ למי שרוצים להחריב את המדינה? להחריב את המדינה? כן. לא אמרתי את זה. לא אמרת, יפה, בוא נעשה. יאללה, משפט הבא. אתה עומד מאחורי הדברים שלך. אתה אוסף את הניקוד, אתה יודע? כן, כן, כן. עד עכשיו הוא צדק בכולם. דודי אמסלם. חוץ מהראשון. בסוף אני מקבל לפחות כרטיס הלוך ושוב. ציטוט, דודי אמסלם, ההבדל בין נתניהו לסער הוא כמו ההבדל בין מרצדס לסוסיתא. זה אמרתי. גם עומד על זה גם היום, זה נכון גם היום. סוסיתא אבל, מרצדס ליונדאי, אני מבין. לא, מרצדס סוסיתא. מה, גדעון סער הוא סוסיתא? מה? רכב שנוסע ככה מקרדיה. למה? זה תוצרת ישראל. קרמל דוקס. הרכב היחיד, הוא נולד בארץ, סבר, לא? אחרון ודי, מפגיני קפלן זו חבורה של מוזרים עם מגילים באף ושיער סגול, אלו יש להם מה להגיד בכלל. לא אמרתי דבר כזה. נכון, לא אמרת. מה שנכון, נכון. דודי אמסלם, צדקת כמעט בכולם. מה שנכון, נכון. מה שמכון. תודה שבאת, דודי. אחלה חבר'ה, שיהיה לנו חג שמח, באמת, רק בשורות טובות, אני רוצה לנסות. אני רוצה באמת לאחל לכל פצועי צה"ל, באמת, שהקדוש ברוך הוא באמת ישלח להם רפואה שלמה, שהקדוש ברוך הוא באמת ישלח לחטופים שם בריאות, באמת, הנפש ייתן להם את החוזקה ואת העוצמה, ויחזיר אותם איש יש למשפחתו, וכמובן שישמור על כל חיילי צה"ל ועל מדינת ישראל. אמן, אמן, תודה רבה.